פוש, חזרנו לעוד סרטון. הדלקתי את המיקרופון? לא, זה תמיד יקרה. רגע, אני מסתכלת עליו. כן, הדלקתי אותו. אז ברוכות הבאות לעוד סרטון. הסרטון הזה הולך להיות חלק מסדרת הטופ 5 שלי, שזה בעצם כל פעם אני מראה לכם 5 פריטים, 5 מוצרים, 5 דברים מכל מיני נושאים בעולם שלי. קטן, כמו נמילה. אז כן, נורא נוח לי להישען פה על הערימה של הדברים שאני הולכת להראות לכם עכשיו. בכל מקרה, אם זאת הפעם הראשונה שלך בערוץ שלי, היי, מה קורה, מה המצב, מה קורה, what's up. אז כן. אז כל מי שעדיין לא רשומה לערוץ, זה הזמן להירשם לערוץ, הגיע הזמן להירשם לערוץ. בואו נעשה את זה, בואו נעשה ביחד, בואו נהיה כוח ביחד, נירשם לערוץ. עכשיו יופיע לכם כזה סאבסקרייב, רק בשביל להזכיר לכם שאם עדיין לא לחצתם על הכפתור האדום הזה שכתוב או סאבסקרייב או יירשם כמנוי, זה הזמן ללחוץ עליו. ולידו יש מין פעמון כזה, ללחוץ עליו גם. מצוין. וזהו, ועכשיו אנחנו נתחיל בעצם עם הסיבה שאני עושה לכם את הסרטון הזה. הסרטון הזה הולך להיות הטופ 5 שלי בספרים, או בעצם בטרילוגיות, בדואוים, בסינגל אחד יש. בקיצור, זה הולך לעסוק בספרים. ספרים מהז'אנר האירוטי. אז מי שזה לא כל כך מעניין אותם, מי שזה לא מדבר אל ליבה, אז לא צריך להמשיך לצפות, כי לא חייב. כמו שמני אמויה says, if you don't like the theme of the video, don't beep, watch it. אז מי שזה לא מדבר אליה, מי שזה לא אומר לה כלום, מי שהז'אנר הזה לא מעניין אותה, מי שהיא מתחת לגיל, אז מוזמנת בשלב הזה פשוט לדלג לסרטון הבא. ומי שאוהבת, ומי שיודעת, ומי שקוראת, ומי שמחפשת ספרים טובים ככה לבלוע בז'אנר, אז יש לי כמה המלצות בשבילכם. אנחנו נתחיל. דבר ראשון, אני אתחיל בסדרה. יש פה כמה ספרים שתורגמו, אז זאת סדרה של 14 ספרים. מי שמתחברת לעולם הזה וכבר דיברה איתי על הנושא הזה יודעת על מה אני מדברת. הסדרה באנגלית נקראת The Black Dagger Brotherhood. אוקיי? Black Dagger Brotherhood. בעברית זה אגודת הפגיון השחור, משהו כזה. בעצם זאת סדרת ספרים על ערפדים, לוחמים. איך אני מסבירה את זה בקצר? יש אחווה מסוימת שבנויה מערפדים לוחמים, שבעצם כל ספר מספר על אח אחר, על לוחם אחר ועל סיפור התאהבות שלו. הם קשורים אחד לשני, כן צריך לקרוא אותם לפי הסדר, אבל אם בא לכם סתם להתחיל מ-13, מי אני שיגיד לכם לא, אבל פשוט תבינו הרבה יותר טוב אם תקראו לפי הסדר, ובכל ספר חוזרים קצת על כל הדמויות והכל וזה. אוקיי, עד כאן החפירה בכללי, ועכשיו אני אגיד לכם משהו. אני התאהבתי בסדרה הזאת, ממתי שיצא הספר הראשון שלה לפני, אלוהים יעזור, לפני כמה שנים זה היה, אני לא זוכרת. ובכלל, ג'יי וורד, שזאת הסופרת של הסדרה הזאת, היא גם כתבה סדרה אחרת אחרי זה, עדיין לא קראתי. היא כותבת מצוין, היא כותבת מעולה, היא כותבת מלא, הדמויות מלאות, הסיפורים מלאים, זה זורם טוב, הסצנות, כל מה שקשור לסצנות סקס כתובות, וואו, זה פשוט טוב, אוקיי? עכשיו, מי שרוצה לקרוא את זה באנגלית, more power to you. אני סיימתי לקרוא את הסדרה הזאת באנגלית כמובן, אבל יש גם בעברית. אוקיי? בינתיים יש 4 ספרים שתורגמו מהסדרה הזאת. אני אהיה משוחדת קצת ואגיד לכם שה4 האלה הם הכי טובים מכל הסדרה. אני אוהבת את כל הסדרה, אבל 4 הראשונים הם הכי טובים. כל הסדרה. עניין של טעם. אז אני פשוט אציג לכם את 4 הראשונים, ואם אתם אוהבות את הז'אנר אירוטי שלכם ביחד עם הז'אנר הפנטזיה והעל-טבעי שלכם, אתם חייבות לקרוא את הסדרה הזאת.
הספר הראשון זה מאהב מהאופל. עכשיו, לא יסכימו איתי, אבל זה הספר שאני הכי אוהבת. אם אני צריכה לדרג את כל הספרים, זה הספר שאני הכי אוהבת. זה החלק הראשון, ועדיין אני חוזרת לזה כל פעם, וכל פעם מתאהבת מחדש בדמויות האלה. פה גם בעצם מסבירים יותר על כל העולם ומאיפה זה מתחיל, כי מן הסתם זה הספר הראשון, אז קצת יותר מפרטים. אז זה הספר הראשון. הספר השני זה מאהב נצחי. הספר השלישי זה מאהב מתעורר. יש כאלה שיגידו שזה הספר הכי טוב בכל הסדרה, כי הסיפור פה הוא מאוד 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 מיוחד, אוקיי? והספר הרביעי זה מאהב מתגלה. אלה בעצם 4 הספרים שיצאו מתורגמים מהסדרה הזאת. הם תורגמו על ידי אהבות, שאלה גם כן 2 בנות שהן אהבות שלי, בלי שום קשר. וזהו, זה מה שיש לי להגיד על הסדרה הזאת. אני באמת באמת ממליצה עליה. אתם תראו שאתם תבלו את הספרים האלה אחד אחרי השני, בלי לשים לב בכלל. ותתכוננו להתאהב חזק, ותתכוננו אחר כך לחפש ערפדים לוחמים ברחוב. כי זה מה שקורה. אוקיי, ונעבור ל2 ספרים, שזה בעצם דואו. זה אחד ההמשך של השני. אוקיי, את ענבל אלמוזנינו הכרתי דרך הפייסבוק. יום אחד קפצה לי הודעה על הספרים שלה, ונכנסתי לקרוא, ואז אמרתי, טוב, אני צריכה בהזדמנות לראות ממה, כי ספרות אירוטית טובה בעברית מאוד קשה למצוא. לפחות לי. מאוד קשה למצוא. אולי בגלל שאני רגילה לכתיבה האנגלית, אז אולי בגלל זה ההשוואה שלי מאוד מאוד שונה, אבל מאוד קשה לי למצוא ספרות אירוטית שכתובה בצורה שאני יכולה להתחבר אליה, ושלא אני קוראת ואז אני אומרת לעצמי כל שנייה, כאלה. אוקיי, אז אני התחלתי לקרוא את הספר הזה, אוקיי. את הספר הזה, גבריאל, שזה הספר הראשון, אוקיי, בסדרה, מצוין. סיימתי אותו ביום. האמת, ציפיתי שהוא יהיה אבל וואו, אוקיי? ביום סיימתי אותו, זה היה ביום שישי. אני בדרך כלל מתחילה ספרים ביום שישי. אם הם טובים, אני מסיימת אותם ביום שישי. אז סיימתי אותו ביום שישי, ובמוצאי שבת הלכתי לקנות את השני, וזה אנג'ל, אוקיי? הם בעצם המשך אחד של השני. אני ממש ממליצה עליהם. הם כתובים טוב, הם כתובים נכון, הם כתובים מעניין, הם כתובים בקצב שהוא נכון ואמיתי וטוב. אין לי מילה אחרת. אני חושבת שכבר המלצתי עליהם בסרטון אחר של מועדפים, יכול להיות שאני טועה, אני לא יודעת, אבל כן רציתי לתת להם עוד במה בזכות עצמם. הספרים האלה טובים וחכמים ונכונים. לא כזה סקס טופש, כזה בלי סוף, על סצנה, על סצנה, על סצנה, על סצנה. אני אוהבת שיש סיפורים טובים בין הסצנות סקס. אני גם מאוד אוהבת הסצנות סקס, אבל אני צריכה שיהיה סיפור מעניין שיתפור אותם, אוקיי? זה נראה לי יותר הגיוני. הלאה. יש לי סטנד אלון אחד שהמלצתי עליו פעם במועדפים שלי, ואני ממליצה עליו שוב, כי לא אכפת לי, כי ממש ממש לא אכפת לי, כי אני חושבת שהוא לא מקבל מספיק הייפ, ואני כן רוצה לתת לו את ההייפ שמגיע לו, והנה, עוצרת נשימה. אני עצרתי את הנשימה שלי בכל הספר הזה, אני עדיין עוצרת נשימה מהספר הזה. שרית חיים כתבה פה ספר, זה חלק ראשון. כששואלים מתי החלק השני, אני עדיין לא ראיתי תשובה באף מקום. שרית, אם את שומעת אותי, מתי יוצא החלק השני? מתי? זה ספר כל כך טוב. זה ספר כל כך מושך, זה ספר כל כך אינטליגנטי, זה ספר כל כך... זה ספר שלקח לי לסיים אותו בכמה שעות בודדות, אז כן. אני חייבת את החלק השני, שרית חייבת את החלק השני, נו, אחותי, מה קורה? חלק שני, קדימה, אופ, טרללה. אתם חייבות לקרוא את הספר הזה, בלי שום קשר לכלום, חייבות לקרוא את הספר הזה. עוד סטנד אלון, אני מכירה וירטואלית את הסופרת, אף פעם לא פגשתי אותה, אבל אנחנו ככה רואות אחת את השנייה על גבי הדפים. רעות ממן, אחותי, שפוץ.
קניתי את הספר הזה של רעות, שובר שוויון. ראיתי אותה מפרסמת שהוא יוצא ואוטוטו יוצא, ואחר כך ראיתי שהוא נמכר דיגיטלית, ואני לא אוהבת לקרוא עברית דיגיטלי. לא יודעת למה, לא אוהבת. אני מעדיפה דפים, אז חיכיתי עד שהוא יימכר בחנויות, וברגע שהיא הוציאה הודעה שהוא נמכר בחנויות, הלכתי לקנות אותו. אחותי, שיחקת אותה, אבל באמת. סיפור מעניין, סיפור שונה. אני אוהבת שמפתיעים אותי לטובה בעלילות, אני אוהבת להיות מופתעת, כשאני חושבת שהולך לקרוא משהו מסוים וכזה זה ברור מאליו, ואז יש טוויסט וזה לא באמת קורה כמו שחשבתי, אז אני תופסת את עצמי ואני אומרת, בוא, שיחקת אותה. I didn't see that coming. אז בספר המון טוויסטים, המון הפתעות, קליל, מגניב, מדליק, צעיר, מעניין, דמויות סופר אמיתיות, אוקיי? אין פה כזה פלו ופלפלה. יש פה שתי דמויות ראשיות מאוד אמיתיות. יכולתי להזדהות מאוד עם הדמות הנשית בסיפור. אני חושבת שזה טוב. אני חושבת אחלה ספר. הסדרה האחרונה שאני רוצה להמליץ עליה, גם כן המקור שלה באנגלית, היא ספין-אוף של סדרה אחרת שאני מאוד מאוד אוהבת, שנקראת Up in the Air. אני לא אבלבל אתכם, אז אני פשוט אדבר עליה וזהו. זאת הטרילוגיה האחרונה שאני רוצה להמליץ לכם עליה. החלק הראשון, הכל נופל. החלק הראשון נקרא דברים רעים. החלק השני נקרא נקודת שפל, והחלק השלישי נקרא טריגר יפהפה. הדמויות, אני חושבת שאם היה איזשהו סיפור אהבה שהכי גרם לי לאהוב ולשנוא את הדמות הגברית כל כמה עמודים לסירוגין, זאת הייתה הסדרה הזאת. מה עוד אני יכולה להגיד על זה? שזה סקסי מאוד, שזה יחסית לספרים האחרים שהראיתי פה יותר אפל וטיפה יותר כבד, לא מבחינה שזה כתוב כבד, נושאים טיפה יותר אפלים, נושאים טיפה יותר רציניים, הדמויות מאוד מאוד מסובכות ומתוסבכות עם עצמן, יש פה עליות וירידות לאורך כל הטרילוגיה, ואני חושבת שזה אחד הטרילוגיות שאני יותר אוהבת, וסיפור האהבה שאני יותר אוהבת מכל הספרים שקראתי עד עכשיו, וקראתי הרבה. משום מה, הם תמיד היו זכורים לי, גם אחרי שסיימתי את הטרילוגיה הזאת באנגלית, שהיה לפני הרבה זמן, סיימתי אותה באנגלית, עדיין הם נשארו איתי, הדמויות נשארו איתי גם אחרי, וכל פעם מצאתי את עצמי משווה לדמויות שיש פה בטרילוגיה, ואם אני מחפשת כל פעם להשוות, אז כנראה שזה באמת כאילו נגע לי באיזשהו מקום, ואני חושבת שמי שכבר עבר לה, או קצת מחפשת שינוי בקצב ושינוי באווירה, למיליונרים, מיליארדרים וכל מיני סיפורי סינדרלה כאלה, שהוא מציל אותה והוא והה, ויש מלא כאלה. אני פחות מתחברת, כי לא אני ברגע שאני רואה שהסיפור הולך לכיוון הזה, אני פשוט זה מאבד עניין, כי זה עוד אחד כמו עוד 200, אז פה זה לא הסיפור, ואולי בגלל זה אהבתי את זה מאוד. וכל פעם שאני נזכרת בסצנות מפה ועמודים מפה שגרמו לי לבכות, הם יגרמו לי לבכות גם בפעם ה100 שאני אקרא אותם, וזה פשוט כאילו כזה, אני ממש ממש אוהבת את הדמויות האלה, ממש. זהו, אז אלה בעצם 5, אבל לא 5, כי כל אחד מהם זה דואו וטרילוגיה, אבל עדיין כאילו יש פה 5 סדרות, שאני חושבת שמי שרוצה לקרוא בז'אנר הזה, ולהתעמק קצת בספרים שהם טיפה יותר שונים, טיפה יותר אחרים מהסיפורי סינדרלה הרגילים, שיש המון כאלה, אז בחרו אחד ממה שהראיתי לכם פה. לא חייב להיות כולם. אחד, תתחילו,
אתם תבינו למה אני מתכוונת. ואז אתם תחפשו את אלה שיש להם קצת יותר עומק. זהו, זה הסרטון להיום, הטופ 5 של היום. אני מקווה שאני אראה אתכם בסרטון הבא, אם עדיין לא נרשמתם, תירשמו. אני מקווה שיהיה לי עוד טופ 5 כאלה בשבילכם בקרוב. אני לא כל כך קוראת פשוט הרבה בעברית, אני יותר קוראת באנגלית. אם מעניין אתכם לדעת על ספרים מומלצים בז'אנר הזה באנגלית, תגידו לי בתגובות. אני בפעם הבאה אעשה לכם טופ 5 באנגלית. וזהו. תמשיכו להיות טובות, מהממות, חכמות. והמשך whatever, כי אין לי מושג מתי הסרטון הזה עולה, אבל שיהיה לכם יום מקסים, שבוע מקסים, חודש מקסים. מקווה שנשאר עוד קצת מהחופש הגדול ברגע שהסרטון הזה עולה. וזהו, אוהבת אתכם המון. ביי.